עיריית ירושלים וערוץ 20 מביאים את השמחה עליכם הביתה עם שבוע של הופעות לכל המשפחה מבנייני האומה בירושלים. בכל ימי חול המועד סוכות משעה 8:15 בערב, מיטב האומנים אצלכם בבית. בתוכנית יונתן רזאל מארח את אמיר בן עיון, שולי רנד מארח את אמיר דדון, נאור קרמי מארח את נתן גושן ואהרון רזאל, קומזית סוכות המסורתי בהנחיית ידידיה מאיר, והקפות שניות עם קובי ברומר וירון בר. בשידור חי בערוץ 20 ובדיגיטל.